ערב טוב, שומעים אותי אני מקווה, אנחנו נמתין עוד 2-3 דקות, שמי לימור מחברת סייקי, ואנחנו ניתן עוד 2-3 דקות לאנשים להתחבר ונתחיל, אז ממש עוד 2-3 דקות. Lasă mă pace că mi-e cald, lasă mă pace. Cotumește totodată. Trebuie să fie aranjat. Nu trebuie să arăți dezordonat. Cu ce potolește? Vreau să te ajut. אוקיי, נראה לי שנתחיל, אנחנו עם כבר מעל 100 משתתפים, שיאחר אז יצטרף אלינו בהמשך, אני מקווה שיעלו עוד משתתפים לוובינר. אז נעים מאוד, שמי לימור בהט, אני עובדת בחברת סייקי מדיקל, אני מנהלת את הפעילות של סייקי בישראל, והוובינר הערב הוא חלק מסדרת וובינרים שמתקיימת אחת לרבעון בשנתיים האחרונות בחסות חברת סייקי מדיקל, ולפני שנעבור להרצאה, הייתי רוצה לתת ממש בשתי דקות רקע קצר על החברה והמשף, ובסיום ההרצאה, כמובן שתתאפשר גם למי שירצה לשאול שאלות ספציפיות לגבי המשף או לקבל מידע נוסף. אז קודם כל, מבחינת סייקי, מי אנחנו? אנחנו חברת, סייקי מדיקל היא חברת מדטק, שפיתחה טכנולוגיה ייחודית ופורצת דרך למתן של קנאביס ושאיפה, וכשיצאנו לדרך לפני מספר שנים, ידענו שטיפול בקנאביס רפואי יש לו כמובן השפעה מיטיבה והרבה יתרונות, אבל הוא לא מצליח לתת מענה לכל הצרכים, הוא לא מדיד, הטיפול הוא לא צפוי, הריכוז לא אחיד, והוא בעצם לא מאפשר לנהל שגרת חיים פרודוקטיבית תחת טיפול, והכי חשוב, הוא לא באמת טיפול שתואם עקרונות של סטנדרט רפואי, כמו שרופאים מכירים, הם מטפלים בתרופות. והחזון שהוביל אותנו, כשפיתחנו את המוצר, זה מתחילת הדרך, בעצם היה להנגיש טיפול בקנאביס רפואי, בצורה בטוחה ויעילה, בדיוק כמו שאפשר היום לתת תרופות, וככה בעצם לעזור לכמה שיותר מטופלים, שצריכים טיפול בקנאביס, ורוצים לקבל אותו כתרופה. אתם יכולים לראות כאן, המשאבה המחסנית מאושרים לפוסט טראומה, וגם לכאב כרוני, וכמובן גם להתוויות נוספות, בהתאם להנחיות משרד הבריאות. למה זה לא עובר לי? אז כאן אפשר גם לראות את המשאף. אז גם חשוב לי לציין שהמשאף מאושר על ידי משרד הבריאות כאביזה רפואי,
יש לו גם אישור אירופאי, CE וגם אישור קנדי, והיתרון הגדול שלו שהוא מאפשר טיפול יעיל במינימום תופעות לוואי, בהשוואה לצורות מתן אחרות. ובכמה מילים, ממש בקצרה, איך המשף עובד. אז אתם יכולים לראות כאן, מה שבעצם המשף מאפשר, הוא מנגיש מינון מדיד של THC, יחד עם שאר הקנבינואידים והטרפנים שמצויים בתפרחת גולמית, זאת אומרת, יחד עם כל החומרים הפעילים בתפרחת, אנחנו מייבאים את הקנאביס מבדרוקן, חברה הולנדית, שידועה בתנאי גידול ופיקוח קפדניים, מה שבעצם מבטיח תפרחת שהיא יציבה, גנטית, ובאיכות הגבוהה ביותר שניתן לקבל היום. התפרחת הזו מגיעה, אנחנו מייבאים אותה לארץ, ובמפעל בטבריה אנחנו בעצם גורסים את התפרחת, מכניסים אותה לשבבים, כל שבב הוא בגודל של סים, אתם רואים, זה ממש דומה לכרטיסים של טלפון, ובכל שבב כזה יש כמות אחידה של תפרחת קנאביס, ובעצם אנחנו כל 60 שבבים כאלה אורזים ומכניסים למחסנית עגולה, והמחסנית הזו אנחנו מכניסים למשף ומתינים אותו, וכפתור, פשוט שואפים, וזהו, שואפים את ה-THC ואת התפרחת בצורה הקלה ביותר והנוחה ביותר והפשוטה ביותר. בנוסף לזה יש לנו מעטפת לכל מטופל של 360 מעלות, שזה בעצם גם מוקד טלפוני שנותן מענה לכל שאלה או בעיה שיש למטופלים, ומסייע גם אם צריך בסיוע בכל דבר בירוקרטי שקשור לרישיון לקנאביס רפואי, בכל דבר אחר, יש לנו גם תמיכה טכנית לתקלות, והכי חשוב, יש לנו ליווי של אחיות, שמלוות, אחיות שמנוסות בטיפול בקנאביס, ומלוות כל מטופל במהלך הטיפול, על מנת להבטיח באמת שהטיפול מצד אחד יאפשר את היעילות ויהיה יעיל, ומצד שני, אנחנו יודעים שלקנאביס גם יש תופעות לוואי, ואנחנו רוצים להימנע מהן, ולכן הן עוזרות ומלוות כל מטופל, להגיע למינון שיעיל עבורם, אבל לא גורם לתופעות לוואי. שזה משהו שמאוד מאוד חשוב, כי אנחנו יודעים שבעולם של טיפול בקנאביס רפואי, הרבה פעמים מגיעים למצבים של תופעות לוואי, ויכולות להיות גם תופעות לוואי מאוד לא נעימות, ואנחנו בעצם רוצים להבטיח את הטיפול הטוב ביותר, וגם להצליח בטיפול עם כל מטופל. אתם יכולים לראות גם שהייתה חשיפה תקשורתית נרחבה על החברה, וגם על נרחבת על החברה וגם על המשף, מי שכמובן ירצה לקבל מידע נוסף מוזמן להישאר בסוף ההרצאה ולכתוב בצ'אט שאלות, וגם אפשר להיכנס לאתר שלנו. וכעת אני רוצה לעבור ולהציג את דוקטור סגל, אני רוצה לעבור להרצאה, ובאמת יש לי את הכבוד להציג את דוקטור מיכאל סגל, שהוא מומחה בכיר בפסיכיאטריה, יש לו ניסיון רב באבחון וטיפול בפוסט טראומה, הוא גם כותב מאמרים בכתבי עת רפואיים, בעבר דוקטור סגל ניהל מחלקה פסיכיאטרית בבית חולים שער מנשה, וגם היה מרצה מן המניין בפקולטה לרפואה של הטכניון בחיפה. זהו, דוקטור סגל, הבמה שלך, וזה באמת לכבוד גדול לנו לארח אותך הערב, ולשמוע באמת על הניסיון שיש לך באבחון וטיפול של פוסט טראומה. אני מודה לך על ההזמנה, לימור, ונקווה ש... נעמוד בסטנדרטים של ההרצאה ושל הציפיות. אכן, העיתוי של השיחה שלנו הוא לא מקרי. הגדירו כמה וכמה כותבים, נועמים, שאנחנו אומה בטראומה. ולצערנו, לדאבוננו זה נכון, אין איזשהו מספר מדויק של פוסט-טראומטים מוכרים בארץ, אני מעריך שזה סדר גודל של עשרות אלפים, אולי יותר מזה, אבל על אסוננו של 7 באוקטובר, אני מעריך שהמספר הזה יותר מיוכפל. ומדברים כמובן על חיילינו בצפון ובעיקר בדרום, מדברים על ניצולי מסיבת נובה, מדברים על עוטף עזה, מדברים גם על פוסט-טראומטים שהם היו, נקרא לזה, סמויים, או שמוכרים והחמירו בעקבות הטרגדיות של 4 החודשים האחרונים.
כאן הייתי מציין שאני מזהה הרעה במצב המטופלים שלי, לאו דווקא או לא רק אלו שהם חוו טראומה צבאית, אלא כולם. כולם זה כולם, ולא משנה אם מדובר במישהי שהיא נפגעת אונס, או מישהו שנפגע בתאונת דרכים, או באירוע טראומטי אחר. עכשיו, אני, זה שיזמתי לפני בערך 12 שנים את הפנייה למשרד הבריאות, על מנת להכיר בקנאביס כהדוויה לטיפול בפוסט טראומה, כשמשך שנים רבות קודם טיפלתי בכל מיני מסגרות בפוסט טראומטיים, כולל דרך משרד הביטחון, והשתכנעתי מעבר לכל ספק שהטיפול התרופתי או אחר לא יעילים. זאת הייתה מסקנה אז, וזאת המסקנה גם כיום בפברואר 2024. לא קיימת תרופה שהיא מספיק יעילה, אני חושב שעשיתי איזושהי טעות, רק שנייה, אני רציתי להראות לכם, הנה, זו מצגת שאני הצגתי אותה ב... כמה והמה כנסים בארץ וגם בחול, רואים שכל מה שנקרא התרופה בתחום הפסיכיאטרי ולא רק, ניסינו, והיעילות הייתה מותרת בספק אם בכלל. ומדוע? מפני שבאיפשהו ב-2013, הסיווג ההבחנתי האמריקאי והמוכר בעולם ושאנחנו משתמשים בו, ה-DSM, במהדורה שלו, הוציא את הפוסט-טראומה ממכלול הפרעות החרדה. כלומר, הוא כבר לא נחשב, הוא נחשב כ-NTD, הבחנה לשעצמה, והיא לא שייכת, כמו שרואים כאן, בצורה פלסטית, במכלול של הפרעות החרדה, של פאניקה, של OCD ושל הפרעות אחרות. מפני שבפוסט-טראומה יש לנו כל הדברים האלו שרואים כסימפטומים, ועוד. ואז זה מסביר מדוע הטיפול בתרופות נוגדות דיכאון וחרדה, קרי ציפרלקס, מירו וכו', ואתם יכולים להוסיף, כי מי שסובל פוסט-טראומה קיבל וגם קיבל תרופות, אז כל התרופות האלה הן לא יעילות, והטיפול שהתברר במשך השנים כיעיל הוא הקנאביס. אני רציתי כרגע להראות לכם למה, ממה קופצת ונוצרה הפרעה פוסט-טראומטית. אנחנו מדברים על אירוע פתאומי, בלתי צפוי, שאדם אמור להתמודד איתו, והוא לא מסוגל בגלל ההפתעה, בגלל חוסר האונים, בגלל הסיכון, והוא לא יכול, מה שנקרא, fight or flight, הוא לא יכול להילחם או לברוח. עכשיו, באופן כללי, כולל בהרצאה שלי כיום, כפי שאתם רואים, כל מה שאנחנו מקבלים, כל מה שמוח מקבלים כמידע, עובר מאזור שנקרא תלמוס, ואנחנו מאבדים את הנתונים, מכניסים אותם לתוך קונטקסט, לתוך מסגרת, ומשחררים את המחסנים, ומשחררים את המידע, דרך מה שנקרא אמיגדלה או האצטרובל. עכשיו, כשיש איזשהו אירוע פתאומי עוצמתי ומסוכן, יש איזשהו קיצור דרך, אנחנו לא מצליחים לאבד את הנתונים האלו ולהכניס אותם לפרופורציה, נקרא לזה, ואז התגובה היא אוטומטית עוצמתית, של תגובת חרדה,
שהיא למעשה חוזרת לעצמה, כל פעם יש איזושהי תזכורת של אותו האירוע, בין אם זה בשיחות, בין אם זה בצפייה בטלוויזיה, בין אם זה בכל צורה אחרת. וזה מה שגורם את הנזק לאורך זמן, סוג של מסילה של הפרשה של הורמוני דחק, ואנחנו מקבלים כעבור כחודש ימים מאז האירוע הטראומטי, אנחנו מקבלים את הפוסט-טראומה. שזה סיפור מאוד קשה לעיכול. הנה, אתם רואים כאן בצורה פלסטית, הדרך הקצרה, הקצר הזה, בהעברת מידע ותגובה רגשית, וכל פעם שאנחנו נתקלים בתזכורת של האירוע הקשה, אז התגובה היא תגובת חרדה מלווה בהרבה סימפטומים נוספים. עברו דרכי וקיבלו, עכשיו איפשהו ב-2008, יצא לי לטפל בפוסט-טראומטי צערי קשה מאוד, וחברי דיום פרופסור חיים פנובלר, שהיה בעבר ראש המערך הפסיכיאטרי בצה"ל, אמר לי, תגיד, למה אתה לא שולח אותו ליהודה ברוך, זה היה מנהל בית חולים אברבנאל, לקבל טיפול בקנאביס. לא הייתי מודע לאופציה הזאת, חרשתי כמה וכמה וכמה מאמרים, כל מה שהיה כתוב, השתכנעתי, והיתר, כמו שאומרים, זה היסטוריה. הבחור הזה שהיה כל כך קשה, שהיה לי ספק אם אני אזכה לראות אותו במפגש הבא, פתאום מגיע לפגישה, לא עם אבא שלו, כמו שהיה עושה תמיד, אלא לבד, נינוח, מחייך. וכמו שאומרים, היתר זה היסטוריה. התווספו לי כמעט 3,000 מטופלים, והשגתי מסקנות מהטיפולים עצמם, ואני משוכנע כיום שהקנאביס הוא האופציה כמעט היחידה לטעמי, אני לא מדבר על סמים פסיכדליים אחרים, כי אין לי ניסיון בזה, ואין, גם אם היו ניסיונות, שואלים אותי על MDMA, שואלים אותי על דברים מהפטריות, גם אם זה מועיל, מאחר ולא ראיתי במו עיניים, אז אני לא ממליץ, מה עוד ש... לא בטוח שגם אם ההשפעה היא חיובית, דברים ששמעתי היא חיובית, אין לי מושג איך ממשיכים עם הטיפול הזה כשנזקקים לו. בגדול, הקנאביס הוא לא חופשי על הבר, כמו שרובם מבינים, זה באישור היחידה לקנאביס של משרד הבריאות, בתנאים קשים מאוד, והייתי אומר, חלקם הגדול לא הגיוניים, למרות שבמשך עשור, לא רק אני ציינתי שהתרופות הן לא יעילות, והפסיכותרפיה גם היא מוגבלת, עדיין מתעקשים שהקנאביס תהיה אופציה אחרונה. וללא הוכחה שהפציינט ניסה את התרופות הרגילות, אין אישור לקנאביס. יש עוד מכשולים נוספים, אני לא אעלה אתכם על הכל, אבל זה לא פשוט לקבל טיפול בקנאביס, כאשר מהנתונים שראיתי לפני ימים, יש כיום מעל 17,000 נהיגי פוסט-טראומה שקיבלו רישיון לטיפול בקנאביס. בגדול יש, כמו שציינה גם לימור, יש הרבה חלקים בקנאביס, באופן גס יש שני סוגים, נקרא לזה ככה, לטיפול, סטיבה ואינדיקה. סטיבה היא בדרך כלל מיועדת לטיפול יום, היא בדרך כלל מורידה חרדה, אבל לפעמים היא גם גורמת לחרדה, וקשה קצת להגיד מי מיועד לזה. יש לה השפעה כנוגד דיכאון טבעי, ומגבירה ערנות ועוד דברים, זיכרון, ריכוז וכיוצא.
האינדיקה היא יותר עובדת גופנית, יותר מרגיעה ומורידה חרדות, היא גם משפיעה לטובה לכאב, משפיעה לבחילות, מגבירה תיאבון, ומגבירה גם הפרשת דופמין, שדבר מאוד חשוב, קשור לחשיבה ולזכירה בפוסט טראומה. אני רוצה ככה, זה כמעט אנקדוטי, אבל זה משהו שדי הדהים אותי, תשימי לב, כותבים לגבי הגברת תיאבון, באופן פרדוקסלי, נגיד מטופלות שנפגעות תקיפה מינית, פוסט-טראומטיות, פגיעה מינית, יש חלקם שאם הפוסט-טראומה עולות במשקל לפעמים בצורה דרמטית, ויש כאלו שיורדות לאנורקסיה. הקנאביס מאזן, אלו שהן בעודף משקל יורדות, אלו שהן בתת משקל עולות. הייתה לי בשבוע שעבר פציינטית במעקב, לא זיהיתי אותה, כי הייתה שוקלת 57 קילו, אחרי הורדה של 70 קילו. זה משהו שלא רואים כל יום, אבל זה קורה. עכשיו, אם אנחנו ממשיכים הלאה, לגבי ה-CBD, זה חומר, הסטיבה והאינדיקה הם חלקים משקל פסיכואקטיביים שעובדים על המוח ישירות, להבדיל, ה-CBD, הקנאבידיול, הוא חלק שהוא לא משפיע ישירות למוח, משפיע דרך חומצות אמינו, לא ניכנס לזה, אבל הוא מאוד יעיל בהורדת כאבים, בשיפור בשינה, פחות חרדה, פחות דיכאון ועוד כאלה. עכשיו, הדבר הדרמטי ביותר מבחינת השפעת הקנאביס בפוסט טראומה, זה אולי התופעה הכי מטרידה, מציקה ומשפיעה, שזה הפרעות השינה. פציינט פוסט-טראומטי יכול לספר, ולא אחד ולא שתיים, תשמע, אני ניסיתי לעייף את עצמי, אני אמרתי, אני כל כך תשוש, שאני אכנס למיטה, אני ארדם בפוקס, והוא מתאפק מצד לצד, יורד, שותה, חוזר, במשך שעות לא מצליח להירדם, אם זה קורה, אז הוא מסויד, הוא מזיע, הוא מתעורר, הוא קם עייף, וזה חוזר מתי לילה. התרופות לשינה הן יעילות בצורה מוגבלת, בוא נגיד ככה. לעומת זאת, עם הקנאביס ועם החלק הפסיכואקטיבי שנקרא אינדיקה, אז אנשים מספרים, למשל, תשמע, מאז מלחמת יום כיפור פעם הראשונה, ישנתי רצוף. זה אולי הדבר שאני שומע הכי הרבה מפציינטים שמגיעים לקליניקה, כי 80-90% מהם הם לא בשפה שלנו נאיבים לקנאביס, או שהם ניסו פעם אחת מהדודה שיש לה המחלה ואז לקחתי ממנה פתאום ישנתי כל הלילה, או שגילו בעצמם אחרי שעברו טראומות שהקנאביס זה הטיפול, וזה מה שנקרא self-treatment, טיפול עצמי, והשתמשו בזה ושמרו על החיים סבירים למשך שנים. שואלים לגבי, באמת יש הרבה מאוד דעות קדומות לגבי הקנאביס, הדבר הראשון זה התמכרות, אז אני יכול להרגיע, ההתמכרות היא כמעט לא קיימת, אלא אם כן, הפציינט מתאמץ ומעשן בכמויות מהבוקר עד הערב, וזה בערך כמו היית שותה כוסית או בקבוק, זה ההבדל. אז אני לא רואה התמכרות, ואני נותן לכם עכשיו איזשהם נתונים סטטיסטיים, אחד הדעות זה שהקנאביס גורם לפסיכוזה, או לא לגרום לפסיכוזה. אז אני יכול גם לזה להרגיע מתוך נגיד, כמעט 3,000 מטופלים שעברו דרכי, בערך 30 פיתחו מצבים פסיכוטיים,
וזה קרה, בוא נגיד ככה, בצורה גסה באשמתם, כלומר, ברגע שהם מעשנים בשרשרת, ברגע שמערבבים אלכוהול או סמים יותר קשים, אז בהחלט הסכנה עולה, בין אם זה פסיכוזה של ממש, שעלולה להפוך לסכיזופרניה, בין אם זה מצבים, מה שנקרא, אפקטיביים, מניה דיפרסיה, בעיקר מצבים של חי של מניה. ואז אתה צריך לטפל בהסתפות הזאת, ולרוב להפסיק את הקנאביס. אבל ברוב רובם של המקרים, אני לא רואה הסתפויות מהסוג הזה. לצערנו, בגלל שהמערכת של משרד הבריאות וגם בתי חולים ומקומות אחרים לא מעודדים ולא מתלהבים מהטיפול בקנאביס, אחד הדברים שרציתי לעשות ולא יצא לי, כמו שאומרים, החלק המחקרי הוא כמעט ולא קיים, יש דיווחים ספורדיים, אמנם חיובים, אבל קשה להגיד שיש לנו ספרות משמעותית. לגבי, כמו שאמרתי, ההשפעה, כאן אתם רואים איזושהי סטטיסטיקה שהצגתי במרץ, בקרה שלנו, של הפסיכיאטריה הביולוגית, לקחתי 500 מקרים ברצף, 36% מנפגעי הצבא, יש 20% נפגעות תקיפה מינית, 20% תאונות, נפגעי טרור, נפגעי פעולות איבה, אלימות אחרת וכיוצא. הרוב הנפגעים, לא במקרה גברים, יש, עכשיו, יש למעשה בפוסט-טראומה כמה סוגים. יש, רוב המטופלים שלי עברו טראומה אחת ויחידה, עוצמתית וקשה. יש כאלה שעברו שניים או שלוש טראומות, ויש כאלה שהם סובלים מה שקרה CPTSD, Complex PTSD. מה זה Complex PTSD? זה פגיעה פוסט-טראומטית בחסר ישע. מדובר בילד שבוי, חולה, אדם עם הנמכה קוגניטיבית, עם פיגור, שלא מסוגל להגן על עצמו, בין אם זה גיל, בין אם זה תנאים, כפי שלצערנו רואים הרבה בחטופי עזה. ויש משהו שאולי יפתיע אתכם, זו שאלה רטורית, אני יודע את התשובה, אבל דו לכם, בטח רובנו ראינו את השחרור המרגש של שני הנפגעי, של חטופים דרום אמריקאים, והם נראים די בסדר לעומת מה שאני רגיל לראות, וזה לא במקרה. כלומר, באופן פרדוקסלי, האנשים שהיו בשבי, עוצמת הטראומה שלהם, לא שהיא לא קיימת, קיימת בהרבה, אבל במצב, הם במצב הרבה יותר טוב מאשר נפגעים של טראומה עוצמתית אחת. ומדוע? מפני שמי שנמצא נגיד בשבי, כמו כגון ניצולי שואה, או נפגעי טראומה שנחטפו לעזה, המוח מספיק להתרגל עם המחשבה שיש סכנת חיים, שעלולים לאבד את החיים, ומתרגלים ומסתגלים לתנאי שבי, אי ודאות, וכשיוצאים המצב הוא יותר טוב מאשר מי שנפגע חד פעמית, חייל בקרב או משהו דומה. אגב, יש עוד משהו מעניין, אמנם זה בבעלי חיים בעיקר, במחקרים בבעלי חיים, מי שצופה מן הצד בטראומה, witness מה שנקרא, הוא הרבה יותר
הרבה פעמים יותר פגוע מהנפגע הישיר. וגם אני גם ראיתי את זה, כולה דוגמה, תצפיתניות של עוטף עזה או אחרות, שחוו דברים מאוד קשים כשראו את הכוחות שנפגעים בהתקלויות ולא יכלו לעשות דבר. דבר שאני מאוד גאה בו לגבי הפוסט-טראומה, כפי שאתם רואים כאן, כ3/4 מהמטופלים שלי הפסיקו כל טיפול תרופתי. כל טיפול תרופתי, ואלו שנשארו עם טיפול, קצת ציפרלה, קצת קלונקס או משהו להרגעה, או עוד מוגי דיכאון, וכמובן גם הסוגים וגם הכמויות הם בהפחתה, אבל רובם הם ללא טיפול תרופתי, רק עם קנאביס. וזה הישג בהחלט מרשים מאוד. משהו שאולי, זה אולי הדבר שאני הכי מתגאה בו, תשימו לב כאן, במשך שנים, ואני מדבר כמעט על עשור, שבדקתי את היכולת התעסוקתית של נפגעי טראומה, אם לפני הקנאביס רק סביבות 29% היו עובדים או לומדים איכשהו, עם הקנאביס מעל 70% הם אלו שמתאים להם מפלט גיל ושאין להם בעיות פיזיות, הם עובדים ועובדים הרבה פעמים בהייטק, מסיימים תארים אקדמיים בהסתיינות. זה מאוד מרגש וזה מוכיח, כאשר אין מחקר מסודר, עד כמה הטיפול הזה עוזר. מה שאמרתי לכם קודם לגבי העדים לטראומה לעומת אלו שעברו אותם באופן ישיר. אוקיי, רוב הפציינטים הם בפוסט-טראומה מסתדרים עם רמה המקסימלית של THC שמשרד הבריאות מאפשר, נקרא T20C4, טטרהידרוקנבידיול 20%, CBD 4%, זה כמו שרואים 96%. ואז נשאלת השאלה, לי יש תשובה אבל לא ארחיב בזה, שהחליט הרגולטור, יחידה לקנאביס, שמתחילים בהדרגה, ולא עם האחוז המקסימלי של THC, ואלף זה טיפול לא יעיל, וכל 99% מהאלו שקיבלו את הסוג היותר חלש חוזרים אליי כדי שנתקן את זה לקנאביס שעוזר בפוסט טראומה. כנ"ל לגבי המינונים, מאפשרים 20 גרם, שזה לא מספיק גם לרוב רובם של המטופלים, גם החלק הזה צריכים לבקש תיקון בהמשך. עוד פעם, זה לא טיפול אידיאלי, זה לא טיפול שהוא עוזר ל-100% מהפציינטים, אבל עוזר לרובם. מה שהקנאביס הרפואי עושה, כמו שרואים כאן, זה משפר מצב רוח, זה משפר שינה בצורה דרמטית, משפר את רמות הדופמין, שזה קשור לחשיבה בזכירה, אין התמכרויות, כמו שאמרתי. עכשיו, מה שבאופן גס וגדול, הקנאביס למעשה עושה דבר שהוא בלתי יאמן, הוא מוחק זיכרונות טראומטיים. עושה סוג של דילית כמו במחשב, ואז זה כמובן משפר את כל הפונקציות האחרות. יש מצב רוח שמשתפר, כי יש פחות חרדות, יש יותר פתיחות, יש הפחתה במה שנקרא אנהדוניה. אנהדוניה בשפה הרפואית פסיכיאטרית זה חוסר היכולת ליהנות. כמו שאמרו לא מעט מטופלים שלא הכירו את אחד השני, אמרו,
דוקטור סגל, החיים עוברים לידי, אני לא נהנה מכלום, לא מהנכדים ולא מטיול ולא מדברים אחרים שהייתי נהנה קודם. כמו שהקנאביס עובד בפוסט טראומה, הפוך ממה שחושבים, הוא משפר קשב וריכוז. לעתים קרובות אין צורך בריטלין או בקונצרטה או בביוואנס או בכל התכשירים הטובים שיש בשוק, כי הקנאביס מספיק טוב. תפקוד המיני שהוא נפגע קשות בפוסט טראומה, בין אם זה גם יכולת וגם חשק, גם זה משתפר. והדבר הזה בהחלט מאוד מאוד משמח. כאן אני מראה כיצד הקנאביס עובד במוח, לא ניכנס לזה, כן, מספיק זמן. משהו שאני תירשתי את זה לגבי השינה. יש שינת חלום, זה נקרא REM sleep, rapid eye movements, השינה עם תומות מהירות של העיניים, שהיא למעשה קדושה בסיוטים. ברגע שהמריחואנה, הקנאביס, מוחק את הטווח הזה, את החלק הזה, אז אין כנראה סיוטים, אז ישנים רצוף. עכשיו, תופעות לוואי. אני לא רוצה להתחמק מהדברים האלה. בפוסט טראומה, להבדיל מקנאביס למחלות אחרות, אז אין עייפות בדרך כלל, אבל יכולות להיות בעיקר עם סטיבה התקפי חרדה. יכול להיות, יש כאלה שמדווחים על פרנויות, לא תמיד זה מדויק ולא תמיד מצביע על פסיכוזה, אבל אתה צריך להיות זהיר ואתה צריך לבדוק עד כמה הדבר הזה הוא אכן התפתחות של פסיכוזה. וכמו שאמרתי, לגבי ההתמכרות או תופעות גמילה, הם כשאנשים משתמשים בכמויות, מעל, הרבה מעל ההמלצה הרפואית. דבר שרציתי להראות לכם, ההבחנה של פוסט-טראומה לא תמיד גלויה לעין. היו לי לא מעט מקרים שאנשים באים אליי עם מה שנקרא דיכאון עמיד, וכשאתה בודק לעומק, אז אתה מגלה שהדיכאון העמיד הזה למעשה זה פוסט-טראומה. ואז כמובן ש... הדיכאון הזה לא מגיב לנוגדי דיכאון. לעתים מטופלים מספרים, תשמע, לקחתי וייפקס או ציפרקס או ניימיד, והמצב שלי יחמיר. אין כזאת חיה. אין מצב שנוגד הדיכאון מחמיר דיכאון. אלא אם כן, מדובר בהפרעה שתרופות האלה לא משפיעות. אז צריכים לברר, לא תמיד פשוט, כי לא תמיד אדם מגיע אחרי קרב, אחרי אונס, אחרי פיגוע, אחרי דברים שהם גלויים לעין. יש הרבה מצבים שהפוסט-טראומה מסתנית לה בילדות או בנסיבות אחרות, ואתה צריך לבדוק טוב. הרבה מטופלים, המטופלות בעיקר, באות עם הבחנה נלוות או הבחנה יחידה של הפרעת אישיות גבולית, borderline personality. עכשיו, אני אומנם בעמדת אולי מיעוט, אני לא יודע, אבל אני לא רואה את האישיות הגבולית כממש אישיות, מפני שזה לא משהו שנולדים איתו, אלא זה מתפתח לא אחרי גיל ההתבגרות הרבה פעמים, והרבה פעמים אחרי טראומה. אז צריכים לברר גם את הסוגיה הזאת, כשאישה צעירה מגיעה עם הבחנה של אישיות גבולית. כמובן, וזה מפתיע אולי עכשיו פחות בגלל אסוננו, אבל לא כל פסיכיאטר או פסיכולוג או מטפל בבריאות הנפש רגיל לברר לעומק איפה אתה שירת בצבא. ואצלי זה... לא עוברים את האבחון בלי השאלה הזאת, ואז אתה מגלה
שהבן אדם שכח או הסתיר, או שלמעשה הייתה פגיעה במהלך השירות. כיום יש הרבה יותר מודעות לדברים האלה, לבטח אחרי 7 אוקטובר. עוד משהו מעניין, שמטופלים שטופלו במשך הזמן בנוגדי דיכאון, פתאום הנוגד הציפרולקס ספרים מפסיק להשפיע. מפסיק להשפיע כי הוא טופל על איזושהי הפרעת חרדה רגילה, ופתאום נופל עליו פוסט טראומה, ואז גם השעבד יפסיק לעבוד. או באופן פרדוקסלי הוא מספר, תשמע, החלטתי, יש לי כמה וכמה מקרים כאלה, אני החלטתי בעבודה, נפלתי, וזה לא היה משהו מסכן חיים, אבל מאז אני לא בן אדם. למעשה אירועים כאלו מינורים יכולים לחשוף טראומה קודמת שהבן אדם לא מודע לה. וכמובן מה שאמרתי קודם, חייבים לבדוק מה שנקרא קומפלקס PTSD, למשל דבר שהוא על אלימות בילדות בין ההורים או בין ההורים לנפגע, חרם ודחייה חברתית ממושכת, כלומר, השבוע היה לי מקרה כזה, כלומר, חייבים, אני אומר על עצמנו כאנשי מקצוע, חייבים לבדוק את זה. משהו שהוא כמעט אנקדוטי, אבל אני נדהמתי, אני משתף אתכם עוד פעם, כאולי מה שנקרא בשפה שלנו case report, כתיאור מקרה, יש לי כיום יותר מ-30 אמהות שסובלות מפוסט טראומה וישנו קנאביס ברישיון בזמן ההיריון, והתינוקות נולדו והתפתחו הרבה מעל הנורמה עד רמת גאוניות. אחד-אחד, לא היה לי מקרה אחד ש... אז לא ממליץ תעשנו בהיריון, אבל שווה בדיקה. זה בגדול מה שרציתי לספר לכם, ואני פתוח לשאלות אם יש זמן ועניין. אז קודם כל תודה רבה דוקטור סגל, החכמנו, אני אעזור לך פה עם, עם כמה שאלות. מילה אחת, לימור, רציתי להגיד משהו שהוא חשוב, את לא ציינת את זה, ועוד פעם, אין לנו שום קשר מסחרי או אחר, אבל היתרון של סייקי לעומת דברים אחרים, או אישום קנאביס בצורה חופשית, כסיגריות או כשמת, או לא משנה, זה שזה מדיד, זה שזה מבחינה מחקרית, אחד הדברים שמכשילים אותנו מבחינת פרסום, זה ש... אני לא ישנתי אף פעם קנאביס, אבל אני מאשן בצורה X, את מאשנת בצורה Y, כלומר אין שם משהו אחיד, וזה לא מתקבל בעיתונים משמעותיים, הדבר הזה הוא מכשול, גם סוג הקנאביס, גם כמות הקנאביס, גם שאיפה בקנאביס, וזה אם וכאשר יגיע הזמן, אולי הנושא המחקרי שהוא חסר מאוד, יתפתח גם. אנחנו כמובן מאוד, מאוד נשמח אם זה יקרה, באמת חסר הרבה ספרות מקצועית בפוסט טראומה, כשיגיע הרגע אז אנחנו כמובן נשמח להיות שותפים לדרך. אני אנסה פה לקרוא חלק מהשאלות שאלו, ואם יהיו עוד שאלות אז... אז קודם כל יש פה שאלה, אם יש לך המלצה לזן ספציפי או מינון ספציפי שיכול להתאים גם לכאב כרוני וגם ל-PTSD, מישהו שהיה באירועי 7 לאוקטובר שעובד במדה, זו שאלה ממנו. זה לצערי בגלל היעדר נתונים מובהקים מבחינת מחקר ואחר, זה עדיין ניסוי וטעייה, אבל עוד פעם, ברוב המקרים מה שעובד זה, כמו שאמרתי, THC 20%, CBD 4%, THC 20C4 מה שנקרא, המינונים הבינוניים מסתובבים בין 30 ל-50 גרם לחודש, יש כאלה שצריכים יותר, אבל בממוצע בסביבות 40 גרם לחודש,
לגבי החלק המסחרי, אני לא בקיא, יש המון שמות, יש המון עיווי, יש המון דברים שאני לא מכיר, וגם קשה מאוד להצביע, אבל בגדול, אם צריכים משהו לשינה, זה אינדיקה, אם צריכים למשך היום לשיפור ריכוז עיקרון והורדת חרדות, זה סטיבה, אבל עוד פעם, צריכים לעשות שינוי תוך כדי תנועה, אם הסוג או הכמות לא מספיק טובים. אוקיי, יש פה עוד שאלה, האם יש אפשרות לאזן ולשלב כשאני גם עם פוסט טראומה וגם אחרי תאונת דרכים עם שברים במפרק הירך, מה שגורם לאתגרים כפולים? כן, לא עניתי לשאלה הקודמת, תראו, לפי מה שאני יודע גם חבריי שעוסקים בטיפול נגד כאב, זה פחות או יותר אותו סוג קנאביס, הם מצביעים על T20CR, על סוג מקסימלי באחוז של ה-THC, וזה עובד גם בפוסט טראומה וגם בכאבים. למשל, לא ציינתי, יש הרבה מאוד תחלואה כפולה בין פוסט טראומה לפיברומיאלגיה, שאני לא יודע איך מאבחינים את זה בצורה מדויקת, אבל כשהפוסט-טראומה משתפרת גם הפיברומיאלגיה, משתפרת גם הכאבים, ואז יש הורדה משמעותית בתרופות נגד כאב. אוקיי, יש פה עוד שאלה, האם הטיפול בקנאביס הוא לכל החיים? תראו, שואלים אותי את השאלה הזאת, שנהיה בריאים, בינתיים יש לי אנשים עם קנאביס, אני כנראה הייתי הראשון שהמלצתי על זה, עוד הראשונים, מ-2008, ועדיין זקוקים לזה. עברו כמעט 16 שנים, אז בינתיים, כמו שאני לא יכול להוריד משקפיים, ואני זקוק לזה לכל היום, לכל הזמן, הדבר בעיניי המשמעותי המופלא, שיש סוף סוף טיפול יעיל במחלה ארורה, מה שלא היה לנו בעבר. זה הדבר המשמח. אם גורלנו לקבל קנאביס במשך שנים, ואם זה עוזר, אם זה מאפשר חיים טובים, אז שזה יהיה המחיר. אבל הפסקות טיפול, תראו, יש, השאלה אם היא חשובה, מפני שהיו לי כמה וכמה מטופלים שניסו לעשות הפסקה. במיטב הכרתי, כולם חזרו לטיפול במוקדם או בנוחר. אוקיי, יש פה עוד שאלה, מה דעתך על זנים היברידים? יש כאלה שמשתמשים ומעדיפים את זה, אני לא יודע להצביע על מה מבוססת העדפה, אבל יש בהחלט לא מעט. זה לא הרוב, אבל יש כאלה שבהחלט משתמשים גם בזנים היברידים, ונהנים מזה. אוקיי, אני מחפשת פה לראות אם יש עוד שאלות. בבקשה. אני רואה שאין שאלות, אולי אני, אבל אני אוסיף איזו שאלה. באמת, מתי אתה, קודם כל יש פסיכיאטרים בקהילה שמגיעים אליהם פוסט-טראומטיים ולא שומעים בכלל על היתרונות של קנאביס או על קנאביס כאופציה טיפולית. אז אני אשמח לשמוע מה דעתך על העניין הזה, ויש לא מעט כאלה אגב. הראינו. והאם יש פה המלצה לשמנים, לשאיפה, מה דרך הצורת המתן היותר מומלצת? עוד פעם, יש אנשים... או דרך הפה. כן, יש אנשים שהם לא רוצים לעשן, למרות שלא ראיתי אף פעם הרעה במצוקה נשימתית עם הקנאביס, אבל יש בהחלט כאלו שלא מעשנים, לא רוצים לעשן, ואז האופציות של משאף הן משמעותיים. לגבי עמיתי למקצוע, עוד פעם, אני לא רשאי כמובן לחשוף שמות, יש כמה קבוצות של פסיכיאטרים. יש כאלו שרוצים ולא יכולים, כלומר המערכת הציבורית, איפה שהם יודעים, מרפאות, מחלקות כמובן, לא מאפשרות את זה, ואז בשושו יותר או פחות מפנים אליי או לרופאים אחרים. יש כאלו שהם
לא, לא, לא תומכים בזה, והדבר שמפריע, כשאני שומע ושומע לא מעט, אני לא מאמין בקנאביס. תראו חבר'ה, זה לא דת. זה מדע, זה ידע, זה קריאה, זה ניסיון קליני. בזה התחלנו, בזה אנחנו ממשיכים. מההבנה, אני חוזר מספר שאיפשהו ב-2008-2009, כשהאישורים לקנאביס היו בבית חולים אברבנאל, אז היו לי איזשהו סוג של פיילוט, נקרא לזה ככה, של 75 פוסט-טראומטים צהלים, שקיבלו את הטיפול הזה, השתכנעתי מעבר לכל ספק שזה עוזר, להבדיל, בתרופות, ואז המלצתי, מה שהמלצתי למשרד הבריאות, וזה אושר, ואני מאושר. אוקיי, תודה. יש פה עוד שאלה. אם פעם אחת ניסיתי מחברה וניהו לי חרדות, האם כדאי עדיין לנסות או שאני לא מתאימה? אני מניח ש... תראו, גם זו שאלה נפוצה ודיווח נפוץ. תראו, כשאתה מאשן מחבר, מדודה, מלא יודע מה, אתה לא יודע ממש מה שאתה מאשן, ויש בהחלט אנשים שחלק מהקנאביס לא מתאים. ועוד פעם, זה קורה לא מעט עם תכשירים עשירי סטיבה, אבל יכול לקרות גם עם דברים אחרים, אז אם מדובר בפוסט-טראומה אמיתית, לא לאבד תקווה, לנסות עד שמוציאים הסוג המתאים. הבנתי. עכשיו אותה שאלה שדיברנו... כמובן שאני ממליץ שהדבר הזה יהיה ברישיון משרד הבריאות, כדי לעשות את זה... חוקי אם מדבר בפוסט טראומה. ומשהו שלא שאלתם ולא אמרתי, ואני, זה בנפשי, זה בליבי. תראו, אנחנו נאבקים כיום שהקנאביס בפוסט טראומה, לא? כן. שהקנאביס בפוסט טראומה יהיה טיפול קו ראשון. הדרישה הזאת היא שהמטופל יקבל תרופות, זה לא מתקבל על הדעת, והדרישה השנייה הייתה שני טיפולים פסיכותרפיים, התערבויות ממוקדות טראומה. לפני 7 באוקטובר, ההמתנה לכזה טיפול שיעילותו מוטלת בספק, הייתה כבין שנה לשנה וחצי. המערכת היא בקריסה. עם הדרישה הזאת שעדיין קיימת במה שכנוע על 106 היא מיוסמת, אז את יכולה להבין שזה משהו בלתי אפשרי. הייתה המתנה של שנה וחצי, עכשיו זה המתנה אינסופית לדברים כאלה, כאשר האנשים מאבדים בריאות וחיים. יש פה עוד שתי שאלות. אז קודם ציינת, הייתה את השאלה האם זה טיפול כרוני, אז באותו הקשר, האם אם זה לאורך שנים, האם המינון נשאר קבוע, או שיש צורך לעלות במינון? לרוב המינון הוא קבוע. עכשיו, קבוע, העלאת המינון היא בשנה, שנתיים הראשונות של הטיפול, ואחר כך אנשים ממשיכים לאורך זמן עם אותו המינון, אלא אם כן, קורה אסון, כמו שקרה לנו בחודשים האחרונים, ואנשים חשים אחמרה, והיו כאלו, ואז יש צורך בכיסוי מסיבי יותר, לא בצורה משמעותית, אבל יש מקרים כאלו. כשהחיים ממשיכים בצורה רגילה, אנשים ממשיכים לרוב עם אותו מינון במשך שנים, שזה אולי מסביר למה שאין התמכרות בקנאביס. אוקיי, תודה. עוד שאלה פה, בדרך כלל במחקרים קליניים שוללים נשים בהיריון או בפוטנציאל להיריון. קודם דיברת על הניסיון שיש לך עם נשים צעירות שילדו, שבעצם טופלו בקנאביס בזמן היריון וילדו, אז האם יש לך איזשהו... גם לדעתי, יש הרי מה שקרה מכון התרטולוגי, תרטוגני, שדרך רופא משפחה או ישירות אפשר לברר לגבי
כל תרופה וכל מצב, אני חושב שגם לגבי קנאביס לא שמעתי שיש איזושהי התנגדות. אבל כמובן שמשתמשים ביתר זהירות, אני אמרתי משהו שזה לא לציטוט, זה פשוט הסתכלות קלינית שלי, ואני כבר רגיל לשאול אמהות צעירות לגבי התפתחות של התינוקות, ואני מאוד נהנה לשמוע התגובות. שאם ילד בשנתיים וחצי אומר לאמא שלו, אמא, את רואה את הילדה הזאת, היא מתוסכלת כי אין לה יוצרה מילים שלי, אז זו דוגמה ש... נחרטה לי בזיכרון, אבל זה יש הרבה כאלה. אוקיי, עוד שאלה, יש פה מישהי שכותבת שהיא עם פוסט טראומה מילדות וחולה בטרשת נפוצה עם הרבה תופעות לוואי שהמחלה כולל כאב תמידי וספסטיות, היא משתמשת בסייקי, שזה T20C4, האם נכון מינון כזה של THC מול CBD? נו, מה השאלה? האם נכון מינון כזה של THC מול CBD? אני אגיד עוד פעם, יש לי חבר מאוד יקר שהוא מוכה בטרשת נפוצה, הוא לא חי בארץ, אני לא יודע להגיד, אני יודע להגיד על כאב, אני יודע להגיד על שילוב במצבים של מחלת חרון, אני פחות בקיא בשילוב של פוסט טראומה עם... סקלרוזי, אינטרשת נפוצה, לא יכול לענות בצורה מושכלת. אוקיי, שאלה נוספת, קודם כל כמובן מודים על ההרצאה, האם אפשר להנפיק דרכך רישיון לקנאביס רפואי? בכלל אולי לתת את זה בכלל, אם מישהו באמת יש לו פוסט טראומה וצריך, איך הוא עושה את זה? אוקיי, שאלה מצוינת, הרגולטור, משרד הבריאות, קרי היחידה לקנאביס, החליט לפני שנים, לא בצורה נאותה נגיד ככה, בעדינות, שרק רופאים שהם עובדים במסגרת מוסדית רשאים להנפיק רישיונות קנאביס. הם עשו איזשהו קורס של 4 פגישות, שבסיומו רופאים רבים קיבלו את ההיתר הזה, אבל כשהצהירו שהם משתייכים למרפאה, מכון, עמותה, נהנית, יש כרגע, יש 100 רופאים כאלו, אני לא עובד, כבר לא עובד ציבורית, אז אני רק הממליץ, לא חותם על הרישיון. זאת אומרת שאם יגיעו אליך כרופא ממליץ, יצטרכו אחרי זה למצוא רופא שמנפיק. לא, אני יכול לעשות את זה, אני מפנה בקשות, לא שהם צריכים לה. לא, יש כאלה שעכשיו הרי משרד הביטחון, אגף השיקום, ביוזמה משמעותית, רכש שירותים של כמה רופאים, רובם לא פסיכיאטרים, שיש להם יותר הנפקת רישיונות קנאביס, והם משתמשים בהם, אז יש מטופלים שבאים אליי והולכים עם המכתב שלי לאותם הרופאים, או שאני עושה את זה מול משרד הבריאות או בצורה אחרת. אני בעצמי לא מנפיק. אוקיי. אז אני חושבת שזה די ברור, פשוט מגיעים, מקבלים את ההמלצה ודרכך, ואז פשוט... כן. דואגים למישהו שינפיק את הרישיון בצורה ישירה, או דרכך לשלוח... במשרד הבריאות, ביחידה לקנאביס, יש טופסולוגיה שהיא ממוחשבת, אתה צריך למלא טפסים בצורה מדויקת, לצרף מסמכים רפואיים, עד כמה הם נחוצים, עד כמה הם נחוצים, אני לא רוצה להיכנס אליהם, ולשלוח את זה לאישור. בלי זה, אתה מטופל לא מקבל את הרישיון. ברור. שאלה אחרונה, מה האינטראקציה בין אלכיאול לקנאביס? בין? בין אלכיאול לקנאביס, צריכת אלכיאול וקנאביס. אלכוהול? אלכיאול, כן. אלכוהול. תראו. זה לא, אני לא מבקש מאנשים להתנזר מכוס בירה או יין, בדרך כלל האינטראקציה גם עם תרופות היא עם משקאות חריפים.
וודקה, ערק, קוניאק, וויסקי וכדומה. אז לא הייתי ממליץ במיוחד, אבל עוד פעם, בכל דבר אין להגזים. אבל שימוש, אני אתן לכם דוגמה שהיא קשה וכואבת. יצא לי לראות בסביבות 20 ניצולי נובה. ויש כאלו שסיפרו לי שבין אלו שנרצחו, היו חבר'ה שכנראה היו כל כך מסתולים משילובים של דברים שלקחו, שלא היו מודעים למה שקורה ולא היו מסוגלים לברוח. זה לצערי בזמן אמת משהו מאוד מאוד קשה וכואב, אבל כנראה שנותן הסבר למה לא להרבב, למה לא להגזים ולהשתמש בתבונה. אבל עוד משהו שראיתי אצל כל הנפגעי פוסט-טראומה מנובה, שבאופן אינסטינקטיבי שהם השתמשו, המשיכו לעשן מיד אחרי ההישרדות, אז זה הקל עליהם בצורה משמעותית. זה אומר משהו, כי הייתה הרי, יצא נייר עמדה של משרד הבריאות, שאומר דברים שאני כבר הגבתי, כי היה לי קשה עם זה, שמתן קנאביס בתקופה החריפה האקוטית של טראומה עלול לגרום נזק, אני לא ראיתי את זה, שיש להשתמש בתרופות, כבר אמרתי מה אני חושב על התרופות, אני מוכן לעזוב הכל אם יגיע מישהו עם תרופה יעילה בפוסט-טראומה, בינתיים מעל 30 שנה שהם מטפלו פוסט-טראומטיים, זה לא, אני לא ראיתי את זה. ודבר שלישי, זה שהם כתבו שאין לטפל בקנאביס, כי ברוב המקרים יש החלמה ספונטנית. זה מאוד, זה הקפיץ אותי, אני מודה ומתוודה, מפני שזה לא איזושהי תאונת דרכים, שאחד יפגע יותר, אחד יפגע פחות. זה טבח. זה אנשים שניצלו באור שיניהם במזל, וזה אולי עושה את ההבדל בין טראומה קשה רגילה לבין מה שקרה לנו. אז כולם עברו לפוסט טראומה מ-acute stress reaction, תגובה חריפה לסטרס, לצערנו. לא ראיתי מישהו שאמר דוקטור סגל, אני לא צריך קנאביס כי אני מרגיש מצוין בלי. לא ראיתי, אולי יש, אבל בדברים קשים ביותר שהם חוו, הסבירות שיעברו לפוסט-טראומה הוא היה גדול וזה קרה. אני לא שומע אותך פתאום. שאלה אחרונה, מה מנטרל מינון יתר שגורם לתחושת שערה בים? מה מנטרל? תראו, יש במיון בתי חולים יש חומר שמנטרל השפעת יתר של סמים. אני לא יודע אם זה מדובר בקנבינואידים, אבל יש זריקה שמנטרלת. עדיף לא להגיע למינוני יתר, בוא נהיה כנים, לא מומלץ. המינון יתר הוא בפוסט-טראומה, בעשרות גרמים, בכמות גדולה, תוך זמן קצר. אז קודם כל לא להגיע לזה, אבל יש, הגוף מנקה את זה יחסית מהר, אבל אם יש, אין דיווח בספרות המקצועית של מישהו שמת מקנאביס, לאורך שנים. וזה משמעותי, אבל יש התפתחויות אחרות, מצבים פסיכוטיים ואחרים, וזה הסיכון. אוקיי, תודה רבה. אני רואה שיש שאלות גם קצת על המשף. אוקיי. אז קודם כל המון המון תודה, דוקטור סגל. בבקשה, נהניתי. אתה מחכימה, ומקווה שנוכל לארח אותך בעתיד שוב. בבקשה. אז אני אענה פה על שאלות גם נוספות שיש כאן על המשף.
אחת השאלות זה מי יכול לאשר טיפול במשף, אז בעיקרון טיפול במשף הוא טיפול בקנאביס, ולכן כל רופא שנותן המלצות לטיפול בקנאביס, וכמובן ניתן להגיע אליו, זה צורת מתן שהיא מאושרת, המשף קיבל אישור של משרד הבריאות, כאביזה רפואי, ובעצם נחשב כצורת מתן לכל דבר, וניתן לכל ההתוויות שנמצאות בנוהל של היחידה לקנאביס רפואי במשרד הבריאות. אז לכן כל רופא שמתעסק עם טיפול בקנאביס יכול גם לאשר טיפול במשף, בדיוק כמו כל צורת מתן אחרת. שאלה נוספת, אם יש סבסוד למטופלי משרד הביטחון? אז כן, נכי צהל וכוחות הביטחון שמקבלים קנאביס לנכות המוכרת שלהם, מקבלים סבסוד מלא לקנאביס. עם סייקי יש לנו הסכם ייחודי לנכי צהל וכוחות הביטחון, ובמסגרת ההסכם הזה בעצם אותם מטופלים לא צריכים לשלם, כמו שמשלמים לתכשירי קנאביס אחרים, להגיש חשבונים להחזרים. במסגרת ההסכם הייחודי שיש לנו עם משרד הביטחון, מטופלים שיש להם מקבלים טיפול במשף, הם פשוט מקבלים הפניה מהמרפאה במחוז, ועם ההפניה הזו הם מקבלים, שולחים אותה אלינו ומקבלים, אנחנו דואגים שבית המרקחת יספק להם עד הבית את המשף והמחסניות כל חודש, בצורה באמת הכי פשוטה, הכי קלה, כמה שפחות בירוקרטיה, לא צריך להוציא כסף מהכיס ולא לשמור חשבוניות ולא לשלוח חשבוניות ולא להמתין להחזרים. אז ההסכם הייחודי הזה יש לנו אותו עם משרד הביטחון, שוב לנכי צהל וכוחות ביטחון שמקבלים קנאביס לנכות המוכרת, והסכם דומה לזה יש לנו גם עם נפגעי פעולות טבעה, הסכם שיש לנו מול ביטוח לאומי, שהוא דומה להסדר שיש עם משרד הביטחון, וגם כאן אותם נפגעי פעולות טבעה שמקבלים קנאביס לנכות המוכרת לא צריכים להוציא כסף ולרכוש את המשאב והמחסנית, פשוט ניגשים לסניף בביטוח לאומי עם הרישיון, המרשמים והמלצת רופא, ויכולים לקבל את המשאב והמחסניות במשלוח עד הבית בלי להוציא כסף. מי זכאי לקבל המלצה לקנאביס מבין מי שיש לו פוסט טראומה? אז קודם כל, למי שיש פוסט טראומה ויש עכשיו קצת שינויים ברגולציה של משרד הבריאות ביחידה לקנאביס רפואי, אז אם בעבר מטופל פוסט טראומה, ודוקטור סגל תתקן אותי אם אני טועה, אבל אם בעבר היה צריך להמתין לפחות 3 שנים ולעבור מיצוי של טיפולים, התערבויות טיפוליות וטיפולים פסיכולוגיים במשך 3 שנים עם הפוסט טראומה, אז היום בעצם קיצרו את משך הזמן לשנה, והיום... שזה עדיין הרבה מאוד. כן. אני לא מכיר שום מחלה ושום רופא בתחום אחר, שאומר לפציינט תסבול שנה ונראה. זה לא... עכשיו יש, אני אשמוע, אני לא יודע כמה זה נכון, את יודעת יותר, שיש עכשיו דיונים בכנסת להעביר את הקנאביס בפוסט טראומה כקו ראשון, כטיפול ראשון, אני לא יודע אם זה נכון, הלוואי. אז זהו, אז כרגע בנוהל המעודכן מינואר 2024, מה שבעצם נכתב שם שזה מינימום שתי התערבויות טיפוליות ושני טיפולים פסיכולוגיים למשך שנה, וקיצרו את זה 3 שנים לשנה, וזה עדכון של ההנחיות למתן קנאביס. זה עדיין פיקציה, תראו, לצערי, אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל, אבל הנוהל 106, את מציינת אותו, הוא רווי בפסיכיאטריה לפחות, זה תחום שלי, בדברים שהם בעייתיים ביותר, אבל כל אחד יכול להיכנס לזה, וחופשי, אפשר לכתוב בגוגל נוהל 106, ולרדת לתחום הפסיכיאטרי, וכל מבין יבין. לגמרי. שאלה נוספת, מישהו שקיבל 100 גרם בחודש, והאם יש עניין עם המכשיר שלנו. אז אני קודם כל רוצה להגיד שיש לנו ניסיון עם המשף על כבר מאות שיש להם פוסט טראומה, או כהתוויה בודדת או בשילוב עם כאב כרוני, וגם במסגרת ההסכם שיש לנו משרד הביטחון, אז מספר מעלה משמעותית בשנה וחצי האחרונות. ושוב, אין פה, בסופו של דבר זה המון תלוי במטופל,
יש מטופלים שהתחילו והיו על 50 גרם, 60 גרם, והחליטו שהם רוצים להפסיק לצרוך את הקנאביס בעישון, קיבלו החלטה, ועשו מעבר הדרגתי לסייקי, ובהצלחה ממש יפה, ובסופו של דבר אפילו הצליחו להפסיק לעשן לגמרי. יש מספר מועד של מטופלים שהעישון של הקנאביס, הם לא רוצים לגמרי להפסיק לעשן, הם רוצים לפעמים בערב לעשן קצת קנאביס, אבל במהלך היום הם רוצים לשמור על תפקוד ועל פוקוס, והם משלבים את הטיפול של צריכה בעישון יחד עם המשף. אנחנו תמיד אומרים ומנחים את המטופלים, שאם הם רוצים לעשות זה כמו שצריך, אנחנו ממליצים על תקופה של שבוע וושאוט, שמפסיקים. לימור, אני עוצר אותך לרגע. א', אני רוצה, כמו שאומרים, disclosure, כמו שעושים במאמרים, שאין לי קשר מסחרי עם סייקי, ואני מודה לך על האירוח ועל התעניינות. תודה רבה, תודה רבה, דוקטור סגל, תודה רבה. אז אני רק יוסיף, אז שוב, יש בהחלט מטופלים שגם משלבים, אבל ההנחיה שלנו היא תמיד לעשות תקופה של שבוע וושאוט, לעזר כמובן ברופא בתקופה הזו של הוושאוט, שמפסיקים לעשן, ואז לעשות בעצם התחלת טיפול בסייקי, בליווי של אחות שלנו, שמלווה כל מטופל בטיפול, על מנת להתאים את המינון ולסייע, ובאמת לתפור תוכנית טיפולית, שמתאימה לכל מטופל באופן אינדיבידואלי, עם המינון שלו, ככה שהוא גם יהיה יעיל מצד אחד, אבל מצד שני לא יעורר תופעות לוואי, וזה באמת יתרון מאוד גדול, שבסייקי אנחנו מאפשרים את הליווי אחות בחינם, ועוזרים למטופלים להגיע למינון האופטימלי עבורם, ולעזור להם בתקופת התאמת הטיפול. יש הרבה סוגים של מטופלים, אז היו כאלה שעשו הפסקה לגמרי מהקנאביס, ועברו לאלה שממשיכים לשלב, שון של קנאביס בערב, ובמהלך היום הם משתמשים במשף, וזה בהחלט, אנחנו רואים פה הרבה הצלחות טיפוליות. בואו נראה אם יש פה עוד שאלות. יש פה שאלה, האם אפשר לנסות לפני שמשנים את הרישיון? אז קודם כל, לכל מי שיש היום, אני גם אגע בזה קצת בנושא של איזה רישיונות תואמים, לכל מי שיש רישיון לתפרחת עתירת THC, לא צריך לשנות את הרישיון, הוא יכול בעצם לכל 10 גרם ברישיון עם תפרחת עתירת THC, לרכוש מחסנית אחת של סייקי. היו לנו מטופלים שעשו את זה, והמשיכו בסוף עם המשף, כי הם ראו שזה בהחלט משהו שמסייע להם ועוזר להם. אז בעצם לא צריך לשנות רישיון, למי שיש רישיון לתפרחת עתירת THC, או T20C4, או T15C3, או T10C2, למשל אם יש 30 גרם, אפשר 20 גרם לקנות תפרחת, ו10 גרם הנותרים להמיר אותה במחסנית, בבית המרקחת, ולנסות להשתמש במשף, ובהחלט יש מטופלים שעושים את זה. זה גורם להם להבין אם הטיפול טוב עבורם, ולא מעט מטופלים כאלה ככה התחילו, ובסופו של דבר נשארו על טיפול במשף, הם מרוצים, קל להם לתפקד במהלך היום, טיפול שהוא מאוד נוח, משפר איכות שינה, תחילת השפעה מהירה, לא צריך להתעסק עם התפרחת, אז בהחלט, בהחלט אפשר. יש פה שאלה מה ההבדל בין מייטי למשף, אז קודם כל, הדבר היחיד שדומה בין מייטי למשף, זה שמחממים את התפרחת, זאת אומרת הטכנולוגיה של חימום, לחמם את התפרחת כדי שישתחרר החומר הפעיל, זה הדבר היחיד שדומה בין המשף למייטי, גם המשף משתמש בטכנולוגיה של חימום, אבל כל היתר שונה, במייטי או בכל הוואפורייזרים שיש בשוק, אין שום יכולת לשלוט על המינון, זה לא מדיד, אין טיפול שהוא עקבי, אין טיפול מדיד וזה לא אחיד, צריך להתעסק עם התפרחת, להכניס אותה לתוך התא, בתוך הוואפורייזר, אנחנו לא יודעים כמה, איזה כמות נכנסת, לא יודעים איזה כמות נשאפת על ידי המטופל, ובעצם לא יודעים כמה בעצם שואפים לרבות, אז אין פה שום עקביות בטיפול, שום מינון מדיד, בניגוד למה שיש עם המשף, שאנחנו יודעים שקודם כל זה זן תפרחת אחד, באיכות הגבוהה ביותר, שאנחנו מייבאים מבדרוקן,
תמיד יוצא אותה כמות של THC ויתר החומרים הפעילים בתפרחת בכל שאיפה, בצורה אחידה ועקבית, וזה מה שהופך את הטיפול שלנו, את המשף, למשהו שהוא הכי קרוב לטיפול תרופתי, למי שבאמת רוצה טיפול שהוא במינימום תופעות לוואי, עם השפעה מהירה ועם יעילות גבוהה, טיפול שנבדק במחקרים קליניים, וזה לא בעצם טיפול בתפרחות, שאנחנו א' לא יודעים כל פעם מה יש בסקית של התפרחת, לא יודעים איזה כמות הכנסנו למייד, ככה שההבדלים הם תאומיים בין המשף לבין המייעדים למיניהם, כולל מייטי. אוקיי, אז עניתי על השאלה מה ההבדל בין משף למייעד, הקלטה תהיה ונוכל כמובן לשלוח אותה למי שנרשם לוובינר. האם המשף יהיה מוכר על ידי משרד הבריאות? נכון לעכשיו העלות מאוד כבדה, אז אכן עלויות של קנאביס רפואי, אם לא משתייכים לאחת מהקבוצות שמקבלות סבסוד, שזה או נכי צהל וכוחות הביטחון שמקבלים קנאביס לנכות מוכרת, או נפגעי פעולות איבה שמקבלים קנאביס כנפגעי פעולות איבה, או נפגעי תאונות עבודה שמסובסד להם הקנאביס, ויש מספר ביטוחים פרטיים שמסבסדים קנאביס, שוב לא כל פוליסה, אבל באמת חוץ מאלו ההוצאה היום היא הוצאה מהכיס של המטופל, ובעצם לצערנו כרגע הוא לא מוכר על משרד הבריאות כמו שיש סל תרופות. אני מקווה שיום אחד יכירו בכל היתרונות של הקנאביס וכן יהיה לזה איזשהו מסלול של סבסוד, אבל היום הקבוצות שמניתי אלו הקבוצות שמקבלות סבסוד. אנחנו יודעים היום שיש ללא מעט אנשים גם פיתוחים פרטיים, שווה לברר, וזה יכול לסייע, וכמובן ניתן תמיד לפנות אלינו ואנחנו נוכל לעזור ולהכווין. אז מופיע לכם פה על המסך גם הכוכבית 2064, אם אתם רוצים לקבל איזשהו מענה או מידע על סבסוד או על דברים נוספים שקשורים טיפול בקנאביס ובמשף, אנחנו כמובן נשמח לסייע ולתת מידע. אוקיי, יש פה שאלה אם המשף מתאים רק לבעלי רישיון עתיר THC, אז אמרתי קודם, כל רישיון שיש בו תפרחת עתירת THC, אני מדברת על תפרחת, לא על שמן, אפשר להמיר על כל 10 גרם ברישיון של תפרחת עתירת THC, למחסנית אחת של המשף, בדרך כלל מחסנית זה חודש טיפול, אז אם יש רישיון למשל של 30 גרם, אפשר לקנות מחסנית אחת ב-20 גרם, אפשר לקנות 3 מחסניות, כי על כל 10 גרם ברישיון זה מחסנית אחת. ועוד דבר שהייתי רוצה להוסיף לגבי הרישיונות לרישיונות תואמים, כמובן שיש גם רישיון שהוא למחסנית של סייקי, לא מעט מהרישיונות של מטופלים שלנו, זה רישיון שהוא מחסנית למשף, יש קטגוריה כזו בבקשה להוצאת רישיון, בהנפקת הרישיון, וגם לא מעט מהמטופלים שלנו הם מקבלים רישיון שהוא רק מחסנית למשף, אז זו גם אפשרות. אוקיי, בואו נראה אם יש עוד שאלות. זהו, אז אני לא רואה שיש עוד שאלות, אז האמת שגם השעה כבר מתחילה להיות מאוחרת, אז תודה לכל מי שנשאר עד עכשיו ושרד את השעה וחצי כמעט. אני מקווה שנהניתם מההרצאה, מהוובינר, ואנחנו כמובן ממשיכים במסגרת סדרת וובינרים כל פעם בנושא אחר, אחת לרבעון, להמשיך באמת במסורת הזאת ולתת חסות להרצאות נוספות מעוד מומחים. זהו, אז מי שירצה מידע נוסף מוזמן להתקשר לכוכבית 2064, ותודה לכל מי שהשתתף. המשך ערב נעים.